קניצ'ווה אתם מדעתים כאן, אילה צ'אן, ואני ישראלית שגרה ביפן. והיום נעשה מה קניתי בסופר. קניתי הרבה דברים. לפני שנתחיל את הסרטון, תגיבו לי למטה איזה פרסומת הייתה לכם, וגם תראו את הסרטון הקודם. בואו נפתח את זה, בואו נראה לכם מה אני קניתי לבית. קניתי המון, כי היינו צריכים המון המון דברים השבוע. וכן, תקשיבי, לא שרד את העלייה במדרגות. קודם כל, קניתי ענבים. הכל עלה לי המון כסף. זה כאילו אוכל לכמה ימים, כי מתקרב לנו סוג של מיני חופש קטן. זה עלה בערך $130 כל הקנייה הזאת. וקניתי קודם כל ענבים. יצאו מין ענבים מזן חדש. פוקוס. יצאו ענבים מזן חדש, אתם רואים? ארוכים כאלה. וקניתי אותם אתמול, ומה זה טעימים, מתפוצצים, מתוקים כאלה. טעים. פייני שמתגלת בטח פה. הבא, בשרים! כן, ככה אורזים בשרים ביפן. מין קלקרים כאלה, איך קוראים לאריזות האלה? קניתי אוף שחתוך. מין פרגיות חתוכות כאלה, קוביות בקר, 4 חתיכות של בשר. קניתי 2 מלפפונים יפניים, הם מאוד טעימים, מאוד קרנצ'ים הם מלפפונים ביפן. קניתי אוכל לחתולים, הם נורא אוהבות את זה, והם אוכל זוללות את זה המון, כי יש להם פה דגים יבשים קטנים וקצו, והם מתות על זה. קניתי עוד בשרים לעצמנו, יותר נכון קניתי כבד, ולמטה יש לי עוד אוף. 2 אריזות קטנות של כבד, פרגיות. אז מה שאני הולכת להכין עם זה, עם כל האוף הזה, מיסו ניקומי, קניתי 2 חבילות, ככה ישר לכמה ימים, ויהיה ממש ממש טעים. קניתי נאטו, מי זוכר את הסרטון הזה? אתם תשנאו את זה נאטו, זה ממש סרטון ישן. נאטו נורא טעים, נורא בריא, ממליצה לכם לנסות נאטו. כן, לכו תחפשו חנות יפנית, בטח יש איפשהו בארץ. טופו, אני הולכת להכין את זה מנה מיוחדת, שזה זה, וזה ממש טעים. חותכים את זה לקוביות, שמים את הרוטב, אם אתם רוצים מלח פלפל, לא חייב, מבושלים הכל ביחד, ויוצר לכם, חכו אני אראות לכם שיהיה. תראו את תמונה יפה. ויוצא לכם מנת טופו בשרית כזאת. זה מנה סינית כזאת. פלפל צהוב ובצל ירוק חתוך. אני לא צריכה לחתוך את זה, אז זה כאילו חוסך לי הרבה כאב ראש. קניתי סטיו לבן וקארי יפני. רשום פה שיש פה דבש, ואני ממש מסתקרנת. לא נראה לי שאני טעם את הדבש חדש. קניתי אורז יפני שהוא עם... חכו. קניתי אורז יפני שהוא כמו פלוף רוסי, מי שיודע מה זה פלוף, זה כאילו פטריות, גזר ועוף, מבשלים את זה ביחד עם האורז, וזה יוצא ככה. זה הגרסה היפנית של זה. אורז במיקרוגל שמציל אותנו ממכונות אורז ענקיות שסתם יתפסו מקום בבית שלנו. הקטן והחמוד. 4 עגבניות, 158 ין. קניתי די הרבה יוגורטים, אני אוהבת יוגורט לבוקר, וקניתי כאלה, קניתי את היוגורט הזה, זה יוגורט נורא פופולרי ברשת הישראלית, כי זה נראה כאילו כתוב פה קנית טוב, וזה יוגורט נורא טעים, אז זה בא עם דבש, ואני מתה על זה, אז קניתי הרבה מזה. קפה שחור לגיימינג נייט שלנו, וללייבים. לכו לעיר הצ'אן גו, ערוץ גיימינג, שאני עושה המון לייבים בסופי שבוע. השיער שלי נראה קצת פוף פוף היום, מה קרה? לא בא לו להצטלם היום, לא בא לו, טוב, נו, אחזיר אותך אחורה. לפעמים השיער שלי אין לו מצב רוח. מרקי מיסו, שעכשיו החורף מתקרב, וכיף לשתות מרק מיסו, נורא בריא וטעים. פחיות! מי שהציע לי לעשות סרטון, אנחנו אוכלים רק אוכל מפחיות. תגיבו לי אם זה מעניין אתכם, תגיבו לי פה למטה, רוצים פחיות. אז יש לי פה פחיות של אוף, כן, יש פה אוף, אפשר לשים את זה בסלט, שזה נפלא, אני אוכלת יותר סלטים עכשיו. פה יש כל מיני דגים, אין לי מושג מה זה, יש המון כל מיני פחיות של דגים ביפן, עם קצת רוטב, מתוק, לא מתוק, סויה. ואמרתי, יאללה, אני אנסה, כי פה מראים לי תמונה, נו, פוקוס, אני מדברת. פה מראים לי תמונה של קערת אורז, ממעל זה הדג הזה שיש בתוך הפחית, וזה נראה כאילו חוסך ממש זמן בלבשל. כאילו מכניסה את האורז מיקרוגל, שמה את זה מעל, קצת ירקות, ויש לך ארוחת צהריים צ'יק צ'ק. אז כאילו נשמע לי טוב, אני אוהבת דגים. קניתי סויה של דיסני, אם אני אגיד לא, היא אמרה לי, תקני אותי, יש דיסני. ריח לשירותים. קניתי עוד סוג של קארי. קארי ממש טעים. בזמן האחרון
אנחנו לא כזה מתים על קארי יפנים, אבל לפעמים פעם בא לנו לאכול את זה, וזה גם ממש קל להכנה. זה מכינים ממש בקלות, שמים את זה, קצת בשר טחון, איזה שאתם אוהבים, מבשלים לכמה דקות, ופשוט זהו, שמים ליד אורז, וזהו, ארוחה מוכנה. זה קצת מוזר להסביר. נכון, צ'צ'י, שלום, שלום, איתיה, בואי. אוקיי, זה משהו שקצת קשה לי לתאר, כי זה אתם צריכים להיות פה בשביל להבין מה זה, או לטעום, או להבין את הטעם שלו. זה סוג של משהו שעשוי מסומסום, זה טיפה טעם כזה בלי טעם, ויש לו רוטב מתקתק כזה ששמים עליו, וזה די טעים, מתרגלים לזה. אני יודעת שיש המון מאכלים שקצת מוזרים לטעם להתחלה, אבל אחרי זה הטעם נרחש וזה פשוט טעים, כמו נאטו. הרבה דברים, דווקא תה, כל מיני סוגים של תה, גם תה ירוק, שיער. מה נסגר? ובסוף זה ממש טעים וזה גם ממש בריא. אז זה אחלה לארוחת בוקר. קצת דברים לבית, ריחות וזה. ובסוף יש לי המון המון פחיות של טולים. אצי פה נראה לי כי הריחה את זה. מה זה טולטולה? נכון, את אוהבת את זה. נכון. פחית אחד מספיק לשניהם, ויש להם קצת אוכל יבש. אז יש לי פה איזה לארבעה ימים. וכמובן, קניתי חול לחתולים שבא ככה, ואני קניתי להם מלח מיוחד בשביל שיתפוס את הריח, המסריח של האסלה, וזה עובד מצוין. אז זהו, תמודדשם, זה כל מה שקניתי בסופר יפני, $130. תגיבו, מה אפשר לקנות בארץ ב-$130 בסופר? האם אפשר לקנות המון דברים שיספיק לי כמה ימים, או שזה כאילו, מספיק לי לחצי יום? תלוי מה הגודל של המשפחה שלכם. וזהו, תעקבו אחרי באינסטגרם, תשאלו שאלות פה למטה, כי אולי תופיע בסוף הסרטון. תסתכלו עד הסוף, יש שאלות תשובות. זהו, אתן בזמן האחרון כל כך קשה לנו ביוטיוב, אבל תגובה כזאת היא מקסימה, ממש עושה לנו טוב ללב וגורמת לנו להמשיך ולעשות יותר סרטונים מקוריים. אם אתם באמת רוצים את זה, רוצים סרטוני בנטו ואוספים שלי, תגיבו בתגובות שאתם רוצים, אז אני יודע לעשות. כן, כן, יש לי דווקא כל מיני דברים שאני אוספת. פה ושם אפשר לראות בסרטון, אבל אם אתם רוצים שאני אעשה אוסף של דברים מסוימים שיש לי, תגיבו למטה. כמו שאני אומרת, תגיבו ותשתפו.